אז המורה, המרצה שלכם, ביקשה מכם להעלות סרטון פליפ גריד. מה עושים? לוחצים על Add Response, כמובן לאחר שקראתם את ההוראות, אתם יודעים כמה זמן יש לכם ואתם מוכנים. לחצו Add Response, המצלמה תיפתח, תגידו שלום, היא לא מקליטה עדיין כלום, עד שלא תלחצו על הכפתור הזה. קודם כל, אתם רוצים לעצב את הסרטון שלכם, אז שימו לב לאפשרויות. אתם לוחצים על Effects, אתם לוחצים על פילטר, ובחרו לכם פילטר שאתם אוהבים. נאמר, ובחרתי את זה. אני חוזרת אחורה פה, ועכשיו אני אבחר לעצמי מסגרת. אני אלחץ על המילה פריים, ואני אבחר מסגרת. נאמר, אני אבחר את זה. אני עושה X, או אני חוזרת. ועכשיו אני אבחר את זה שהם סטיקרים. נאמר, ואני הולכת לדבר על מאכלים. אני יכולה לבחור מאכלים. נגיד, אני מדברת על שוויון, או קבלת השונה, או בעצם ספורט, או מוזיקה. אני יכולה לבחור סטיקר שמייצג את מה שאני הולכת לדבר עליו. אני מעצבת את זה, שמה את זה בצד, אני יכולה גם להקטין. אני יכולה גם להוסיף כיתוב, אני לוחצת על Effects. ואז אני לוחצת על טקסט. פה זה טקסט. אני אבחר לי עיצוב. ואני אבחר... אני אכתוב. אולי סיסמה או משהו שיש לו יותר משמעות. וברגע שסיימתי לעצב, אני אתחיל להקליט, אני לוחצת פה באמצע. שלום לכולם, אני הילי, ועל פי הוראות המשימה אני צריכה לדבר על תחביב שיש לי. אז התחביב שלי הוא מוזיקה, אני מאוד אוהבת גם לשיר וגם לשמוע מוזיקה, בעיקר מוזיקת rhythm and blues, ותבקשו ממני לינקים ואני אשלח לכם את השירים האהובים עליי. אוקיי, אז סיימתי ולחצתי שוב על העיגול וזה עצר את הסרטון שלי, זה כבר לא מקליט, וכדי לראות מה הקלטתי אני לוחצת next. שלום לכולם, אני הילי, ועל פי הוראות... לחצתי פוז, נאמר, וצפיתי בזה ואני אוהבת את זה, נהדר, נאמר, ואני רוצה להוסיף, אני לוחצת Add More, ואז אני יכולה להוסיף עוד סרטון. אם לא... דרך אגב, אם שכחתם מה צריך להגיד, אתם יכולים ללחוץ פה למעלה, וזה יראה לכם שוב את ההוראות לסרטון, כך שאם יש שלבים גם תוכלו לעבור על השלבים. חזרתי לפה, נאמר ואני רוצה לקצר את הסרטון, או לקצר ואז להקליט מחדש, אני אלחץ עליו, אני פשוט שלום אלחץ. שלום לכולם. ואז אני אוכל לקצר אותו ככה, ולקצר אותו ככה. אז אני צריכה להקשיב לסרטון ולראות מתי לקצר אותו. אני אעשה בסוף confirm. שלום לכולם. ונאמר וסיימתי לערוך, אני רוצה להוסיף מוזיקת רקע. אז אני אלחץ פה על Add Music. יש פה המון מנגינות שאפשר לבחור מהן. או זה, או זה. אוקיי? אז אני פשוט אבחר, כשבחרתי אני אלחץ על הפלוס וזה יתווסף לסרטון. שלום לכולם, אני הילי, ועל פי הוראות המשימה אני צריכה לדבר על תחביב שיש לי. אוקיי, אז סיימתי, אני לוחצת next. עכשיו הוא מבקש שאני אבחר תמונה. אם התמונה שמופיעה פה לא מוצאת חן בעיניכם, תלחצו על select frame, ואז תזיזו את הסמן הזה לתמונה שאתם אוהבים. זה נחמד, אני לחץ confirm. אפשר מחדש לעשות take selfie ולצלם תמונה חדשה. פה הרבה פעמים אם המרצים שלכם או המורים שלכם השתמשו בקוד אחיד לכולם, אתם תצטרכו לשנות את השם. אז תשימו לב אם כתוב פה student או משהו כזה, ואל תשכחו בשלב הזה לכתוב שם מלא. לי כרגע כתוב את השם שלי, הילי זי, אבל לא בטוח שלכם זה יהיה כתוב, אז שימו לב לשנות לשם המלא שלכם. תוכלו להוסיף לינקים ותיאור פה שמתאר את מה שאתם הולכים לדבר עליו, וסאבמיט.
ייקח כמה שניות, אפילו זה יכול להיות כמה דקות עד שהסרטון יעלה. ורק שהגעתם לזיקוקים שכתוב success, זה אומר שהסרטון עלה והוא נמצא בגריד. ייתכן והמורה או המרצה שלכם תצטרך לעבור ולאשר את הסרטון לפני שתוכלו לראותו. וזיקוקים, success, סיימתם, אין צורך להשתמש בשרלינק. פשוט תעשו done, והמורה או המרצה שלכם תראה את הסרטון שלכם פה למטה. זהו, שיהיה לכולם בהצלחה ותעשו סרטונים מגניבים!